שלום לכולכם. בדרך כלל כשמדברים על מדיטציה טרנסצנדנטלית, מזכירים את הכמות העצומה של מחקרים מדעיים. אתם יודעים, למעלה מ-600 מחקרים מדעיים נערכו על הטכניקה הזאת ברחבי העולם. מחקרים שהראו שהגוף מקבל בשעת התרגול של המדיטציה הטרנסצנדנטלית מנוחה מאוד עמוקה, שהמנוחה הזאת משחררת מתח ולחץ ממערכת העצבים, ועל ידי כך מונעת את עצם הסיבה למחלות פסיכוסומטיות, מגבירה את האנרגיה, מגבירה את שמחת החיים. אבל הפעם אני רציתי לדבר על משהו קצת אחר. אנחנו יודעים שכיום יותר ויותר אנשים בעולם מחפשים את ההתפתחות הרוחנית, מחפשים להתחבר יותר לרמה פנימית עמוקה שעומדת מעבר לאגו, מעבר לרצונות האינדיבידואליות שלנו, מעבר לחיים היומיומיים הרגילים. עכשיו בואו רגע נדבר מה הכוונה התפתחות רוחנית. בדרך כלל שאנחנו פועלים, אנחנו פועלים מהרמה של האגו, מהרמה של אני רוצה לעשות דברים, אני מעוניין להגשים את השאיפות שלי, אני מעוניין להתפתח בצורה כזו, אני מעוניין להתפתח בצורה אחרת. אבל מעבר לאגו, מעבר לרמה הזאת של האישיות שלנו, יש אני יותר גבוה, יש את העצמי הגבוה שלנו שבספרות הוודית מתואר כסאט צ'יט אננדה. מה פירוש המשפט הזה? סאט זה משהו מוחלט. משהו שעומד מעבר לשינויים, מעבר להשתנות היחסית של החיים. צ'יט, פירוש המילה, זה תודעה. ואננדה זה עושר עליון. אז סאט צ'יט אננדה הכוונה לתודעת עושר עליון מוחלטת. מעבר לשמחה הרגילה היומיומית שאנחנו יכולים לחוות בחיים, קיימת רמה אחרת, רמה אחרת של תודעה, שהיא מתאפיינת באי מוגבלות פנימית. היא מתאפיינת באושר פנימי. היא מתאפיינת בהתחברות לאני הגבוה האמיתי שלנו. עכשיו, איך אנחנו יכולים לחוות את האני הזה? אז לפעמים יש לנו הבזקים של חוויה כזאת, שאנחנו נמצאים אולי בטבע, אנחנו מסתכלים על היופי שמסביבנו, או שאנחנו נמצאים מישהו שאנחנו אוהבים, אנחנו מרגישים בתוכנו איזושהי התרוממות פנימית, רוחנית. אבל אין לנו, לרוב האנשים, אין דרך לחוות את הרמה הגבוהה הזאת, את הרמה היותר רוחנית הזאת של האישיות שלהם. ואת זה אנחנו יכולים לעשות דרך תרגול של מדיטציה טרנסצנדנטלית. מה שאנחנו עושים בתרגול הזה, אנחנו לומדים איך להפחית את הפעילות המנטלית שלנו, להתנסות במחשבה יותר שקטה ויותר שקטה, ואז לעבור גם מעבר לכל פעילות מנטלית. וכשאנחנו עוברים מעבר לכל פעילות מנטלית, אנחנו חווים מצב שמצד אחד אנחנו שקטים לגמרי בתוכנו, ויחד עם זה אנחנו מודעים לגמרי. מצב שהמדענים שחקרו אותו קראו לו restful alertness או ערנות נינוחה. במצב הזה אנחנו בעצם חווים את עצם המהות הרוחנית הפנימית שלנו. אנחנו חווים את העצמי האמיתי שלנו, שהוא מתאפיין באי מוגבלות, שהוא מתאפיין בהוויה טהורה, באושר עליון. וככל שאנחנו חווים את המצב הזה יותר ויותר, כך אנחנו יכולים גם לחוות אותו ולחוש אותו גם מחוץ למדיטציה. כלומר, אנחנו מתרגלים את המדיטציה הטרנסצנדנטלית פעמיים ביום, 20 דקות בבוקר, 20 דקות אחרי הצהריים. ועם הזמן אותה חוויה פנימית, אותה חוויה של תודעה טרנסצנדנטלית, של ערנות נינוחה שאנחנו חווים אותה בעת המדיטציה, מתחילה ללוות אותנו גם מחוץ למדיטציה. ואז גם כשאנחנו נמצאים באמצע הפעילות הדינמית ביותר, האינטנסיבית ביותר, אנחנו עדיין חווים את אותה רמה גבוהה יותר של העצמי שלנו. לא את הרמה של האגו שרוצה ואומר ומשייך דברים לעצמנו, אני כזה ואני כזה וזה הילדים שלי וזה הבית שלי וזה האושר שלי, אלא אני יותר גבוה. אני שהוא בעצם מחובר לרמה האלוהית שקיימת באדם. אתם יודעים, בכל הדתות, בכל המסורות העתיקות דובר על כך שהאדם בעצם מהווה השתקפות פנימית של אותה אינטליגנציה אלוהית שקיימת בטבע. אנחנו מתבוננים בטבע, אנחנו רואים שבטבע יש סדר, בטבע יש אינטליגנציה, הדברים לא קורים סתם. אם אני זורע זרע של עץ תפוחים, אני מקבל תפוחים, אם אני זורע זרע של עץ תפוזים, אני מקבל תפוזים. אותה אינטליגנציה אינסופית שפועלת בטבע נמצאת גם בתוכנו. ודרך תרגול של המדיטציה הטרנסצנדנטלית אנחנו יכולים לחוות את הרמה הזאת, ולאט לאט עם הזמן ליישם אותה בחיים שלנו, לחוות אותה גם מחוץ למדיטציה. ואז שזה קורה, אנחנו בעצם מחוברים לאני הגבוה שלנו, אנחנו מחוברים לעצם המהות הרוחנית שקיימת בתוך כל אחד מאיתנו. ומה שיפה, שכל התהליך הזה קורה בצורה טבעית לחלוטין, בלי להתאמץ, אין בטכניקה הזאת ריכוז, אין במאמץ, הכל קורה מעצמו בצורה הכי טבעית שיכולה להיות, והכי נעימה שיכולה להיות.